מנומנם, אוף סילחס מופיעים בקרבוקל בחינם. ברקע מלפה אותם תגבורת של קופים. לא נכון, לא נכון, הכל זה שקלופים. יש גם דברה ערומה שמשחקת קלאס. לא נכון, אני לא תשתכל. זה קל! וואו, גור, דופי של מקום. הנה, תשים את הארגז הזה שם, ליד החלון. וואו, איזה יופי. לא, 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 בעצם לא, לא שם, אולי כאן, ליד המקרר. כן, כן, תשים את זה כאן. לא, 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 בעצם לא כאן, לא כאן. אולי בוא תשים את הארגז פה. שים אותו פה, גור. לא, בעצם... נו, אוח, על מה אתה חושב כל כך הרבה? אני חושב לאיזה מגמה כדאי לי ללכת כשאני אגיע לתיכון, ספרות או ערבית? ערבית יעזור לי בצבא. אוח, אני עוד שנייה חוטף קילה. אז תשים את הארגז פה. לא, לא, בעצם לא פה, פה, כן. אוי, גור, תיזהר, כמעט מערכת לי את הרגל. גור, אם מישהו פה ייפצע, לא שווה לי כל הארגז הזה. סליחה. אז מה? זה המחסן של אבא שלך? כן, הוא בא אליי ואמר לי, אתה רואה בני, יום אחד. כל זה יהיה שלך. מה, כל המחסן הזה? לא, כל השטיח הזה. אבל הוא מרשה לנו להיות כאן ולהביא מלא חברים. וואו, לא סתם חברים. נביא לכאן את מלכת הכיתה. טלי הוד. הילדה הראשונה בכיתה שלובשת חזייה. וואו, זה גרס! ונעשה כאן מסיבות עם די-ג'יי אמיתי. אתה מצ'קלב עליי. לא, וכל המקובלים של השכבה יגיעו לכאן, כולל דני, מלך הכיתה. אתה מצ'קלב עליי. לא, ונביא לכאן רקדניות ברזילאיות, וקרקס עם בולעי אש, ולוליינים מעופפים, וקוף שימפנזה שאפשר להצטלם איתו ולקבל את התמונה על המקום. אתה מצ'קלב עליי. כן. אי אפשר לקבל את התמונה על המקום רק אחרי שבועיים. בכל זאת זה תהליך, צריך לפתח, עד שזה מגיע... כל כך רציתי להצטלם ממקום. יאללה, יאללה, גור, אין לנו זמן, יש לי עוד מעט חוג טיסנים במתנס, צריך לנקות ולסדר פה הכל. טוב. אוקיי. טוב, גור, מה אתה אומר, את המקרר הזה נשאיר כאן או שנדחוף אותו קצת לאמצע? נשאיר אותו כאן. טופי, עכשיו, וואו, יש כאן פוסטר של להקת הבנים הנערצת, אוף שמחס. מה אתה אומר, איפה נתלה אותו? נראה לי ש... כאן, טופי, כן, נתלה אותו כאן. טופי, עכשיו, את האקווריום הזה, מה אתה אומר, גור, נשאיר כאן על השולחן, או שנשים אותו על הכוננית? גור, אני שואל אותך שאלה, אולי תביע פה דעה, אני לא יכול לקבל לבדי את כל ההחלטות. מה אתה אומר, נשאיר את האקווריום כאן, או שנעביר אותו לכוננית? נשאיר אותו. טוב, עכשיו רק צריך לנקות פה הכל, אז גור, תתחיל לנקות. אני הולך, יש לי חוג טיסנים במתנס. אורח! מה? אנחנו צריכים לדבר. מה קרה? לא יודע. אני מרגיש שמאז שעברנו פה על המחסן אתה השתנית לגמרי. מה זאת אומרת? לא יודע. אתה תופס עליי טוסיק. אני מרגיש כמו הקושי שעשה את שלו, ושעכשיו הוא יכול ללכת. לא, גור, מה זאת אומרת ללכת? אל תלך לשום מקום, אתה צריך עוד לנקות פה הכל. וחוץ מזה, תשמע לי, אתה בכלל לא קושי. לא? אולי קצת שחום, אבל מכאן ועד קושי, הדרך ארוכה. אבל אתה יודע מה? בשביל ההרגשה הטובה שלך, בוא נמציא ביחד שם למקום החדש שלנו. שם למקום? כן, שם. קדימה, תציע אתה ראשון. טוב, יש לי רעיון. טוב, יש לי רעיון. איזה שם דפוק, גור. איזה מין שם זה? צריך שם מגניב כזה, משהו קולי כזה, כמו למשל המתנס, כמו למשל הקיוסק של משה מליחי. כן, גדול. ואז כל פעם שנרצה לבוא לפה נגיד, בוא נלך לקיוסק של משה מליחי. גדול! רגע, מה? אבל איך נדע לאן הולכים? מה זאת אומרת? לכאן או לקיוסק האמיתי. אז נמציא שם אחר גם לקיוסק האמיתי. נקרא לקיוסק המתנס. המתנס, כן. וואו, וגם למתנס נמציא שם. נקרא לו עזאזל. וכל פעם שנרצה ללכת למתנס, נגיד, בוא נלך לעזאזל. לא, זה לא טוב. ככה נתבלבל לגמרי, לא נדע את כל השמות, בין כל השמות, לאן הולכים, לאן נשארים. וחוץ מזה, אם משה מליחי יגלה שגנבנו לו את השם של הקיוסק, הוא יתעצבן עלינו ויתחיל לצעוק עלינו עם הקול הצרוד שלו. ילדים! לך הביתה, ילדים! כן, וגם האב שלו והקרבונקל שיש לו על האב יתחיל ככה להתגדל. כן. מה אמרת קודם? שהקרבונקל שיש לו על האב יתחיל ככה להתגדל. גור, אתה גאון, מצא... גור,
מצאת השם למקום שלנו. כן, נקרא למקום שלנו הקרבונקל. הקרבונקל של גור ואוח. וואו, זה גדול, אני גאון, אני גאון, אני גאון. טוב, עכשיו קח את המטטה הזה ותנקה פה הכל, אני צריך ללכת. טוב, מה, לאן אתה הולך? יש לי חוג טיסנים במתנס. אז לך לעזאזל. אתה מוביל אותי ככה, מה אתה נורמלי? מה אתה עושה? אני מאבחן נמלה. מאבחן נמלה? תראה לי לראות, תראה לי לראות. די, אתה מפריע לי לריכוז, לך מכאן, קישטה! יאללה, מה אתה תופס עליי טוסיק? גור, וואו, תראה, הנה מלכת הכיתה טלי הוד רוכבת על גמל שלמה. מה, איפה? אני לא רואה, אני לא רואה! לא ראיתי כל כך טוב, היה לי דבה ז'ו. מה זה? מה קרה לנמלה שלי? היא נעלמה. מה? אולי זאת עונת הנדידה שלה. אוח, מה? אתה הענמת לי את הנמלה. מה פתאום? אל תצ'קלף עליי. אני לא. אל תצ'קלף עליי. אני לא מצ'קלף עליך. אז מה אני אעשה עכשיו? את מה אני אבחן? אה? מה מצאתי ולא ידעתי? מה זה גור? מה מצאת? מצאתי מסטיק עגול. היי, תביא לי גם עם כיבודים. לא רוצה, המסטיק שלי ברשותי. מה זאת אומרת, גור? תביא לי גם, אני רוצה לאכול את המסטיק הזה. טוב, אני אתן לך חצי. לא, גור, שום חצי. אני רוצה לאכול את המסטיק הזה בשלמותו וזו זכותי. לא רוצה, לא רוצה. אתה לא תקבל, תביא לי את המסטיק. תביא לי את המסטיק הזה, אני רוצה לאכול אותו. גור, עצור. מה זה? עד מתי נריב ככה על מסטיק פעות? בבעיה קשה, קובע השעה. שלוש. 1-0, 2-0, 3-0. יש, ניצחתי! אני אוכל את המסטיק. גור, אל תאכל את המסטיק הזה. למה? למה? כי הוא מהרצפה. אז מה? עם כלב השתין על זה. אוי, באמת, אוח, איזה כלב מסתובב לנו פה בקרבונקל. גור, אסור לאכול דברים מהרצפה. אני פעם אכלתי גויאבה מהרצפה, ומאז יש לי תולעת ענקית בתוך הבטן. תולעת? כן, כן, תולעת ענקית. אתה משקלף עליי. אני לא משקלף עליך, רוצה אפילו לראות? הנה, תסתכל. וואו, מה אתה עושה? איזה גס! מה כל כך גס פה? שאתה ככה מרים את החולצה. מה, אתה רוצה להישאר הרומקו? לא. אני בסך הכל רוצה שתראה את התולעת שיש לי בתוך הבטן. לא נכון, אתה רק רוצה את המסטיק שלי. מי צריך את המסטיק הדפוק שלך? אני בסך הכל דואג לבריאותו של החבר הכי טוב שלי. טוב, אז אני אוכל את המסטיק. כזאת תולעת ענקית יש לי בבטן, כזאת! יש לה קרניים כאלה, והיא אוכלת אותי מבפנים, ככה, הום, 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 אוח, די! ויש לה זנב כזה מפרפר, ככה, פרפר, פרפר, פרפר. הלו? שלום, לאן הגעתי? לא יודע, לאן התקשרת? לא יודע, אני הרמתי, אתה התקשרת. מה פתאום, אני הרמתי, אתה התקשרת. מה פתאום, אתה הרמתי, אני התקשרת. מה פתאום, אני... מה אתה מצ'קלף עליי? זה הזנב של התולעת המפחידה שלי. ומהזנב שלה, היא הולכת ככה בחוליות כאלה. רח, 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 רח. קשה, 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 קשה. רח, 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 רח. קשה, רח. לא קשה ולא רך. מה אתה משקלף עליי? אני לא משקלף עליך, גור. בוא תראה את התולעת שלי. היא באורך 120 קמ"ש לפחות. רך, רך, בוא, רך, קשה, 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 רך, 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 קשה, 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 רך, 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 קשה, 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 רך, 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 קשה, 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 קשה. אוח, תגיע כבר לסוף. מה קרה, גור? קצת קשה אז נשברים? לא, כבר יש לי שפשפת באזור המלחציים. וואו, זה גרס! גור, איך אתה מדבר? קצת דרך ארץ. דרך ארץ? דרך ארץ? את כל הארץ כבר עברנו דרך התולעת הזאת שלך. תגיע כבר לסוף! טוב, רח, רח, קשה, ובקצה השני יש לה כיפה. כיפה? כן. מה זאת, תולעת דתייה? לא, דתייה מסורתית, חובשת כיפה. אתה מצ'קלף עליי? לא, תרגיש אותה. היא אפילו בועטת.
אח! וואו! אתה רואה שלא צ'יקלפתי עליך, גור? עכשיו, כדאי לך לא לאכול דברים מהרצפה, אז תזרוק מיד את המסטיק הזה. טוב, בסדר. מה זה? מה זה? למה אתה אוכל את המסטיק שלי? כל מה שסיפרת לי זה היה צ'יקלוף. זה בכלל לא. זה כן, זה היה צ'יקלוף אחד גדול. זה בכלל לא. מה בכלל לא? זה בכלל לא מסטיק. זה חילזון! וואו! וואו! אולי שקט. וואו! גור, תחליף לי לוק. מה זה גור? מה ראית שם? אתה לא מאמין. ראיתי את מלכת הכיתה. טלי הוד. הילדה הראשונה בעולם עם אף הידראולי. וואו! איזה יפה היא. איזה יפה. איזה שובל כזה של ריח עם השירה אחרי התמיד. איזה שובל. איזה חיוך מושלם יש לה. איזה חיוך עם גשר ברצן וגומיון. היי גור, אל תצחק על טלי הוד. לא צחקתי על טלי הוד, רק אמרתי שיש לה גשר עם רצן וגומיון ככה. גור, זה רק בשביל שעוד כמה שנים היא תהיה עוד יותר יפה. כן, ואז כולם יוכלו להגיד, טלי עוד יותר יפה, עוד, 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 עוד. גור, אמרתי לך, אל תצחק על טלי הוד. טוב, לא צחקתי על טלי עוד. צחקת עליה עכשיו? לא. ועכשיו? לא. אתה צחקת עליה עכשיו. אני? מה פתאום? אתה צחקת עליה עכשיו! טוב, אני מוכרח לצאת ולהתחיל איתה. רגע, מה? אתה אוהב את טלי הוד? אוהב, לא צריך להפריז. אני מחבב אותה פלוס פלוס פלוס. פלוס פלוס. רגע, אוח! מה? לפני שתלך כדאי שתדע משהו. מה? יש עוד מישהו שאוהב את טלי הוד. איזו תדהמה! עוד מישהו שאוהב את טלי הוד? גור, שאני אתפוס את העוד מישהו הזה, אני אפרק לו את הצורה, אני אפרק אותו לשניים, אני אמרוד לו את כל הנוצות, אני אחלק אותו לשניים בלי שארית. גור! לא, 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 איזה מזל שאתה החבר הכי טוב שלי. מזל שגילית לי שיש לי עוד מתחרה. גור, עכשיו רק תגיד לי איך קוראים לו כדי שאני אטפל בו. טוב, רק תבטיח לי שנשאר חברים הכי טובים, טוב? בטח, גור, אחרי מה שאמרת לי עכשיו. קוראים לו גור. זה שם מצחיק! מה כל כך מצחיק בשם שלי? אתה לא תבין, אתה עדיין גור. רגע, זה אתה? כן. אך אתה לא מתבייש! אוי, אוי, תעזור לי! גם אני רוצה לצאת לי! אני רוצה לצאת לי! תראה איך אנחנו נראים. נכון, אנחנו שסועים ומפולגים מבפנים. האם ייתכן שניתן לבחורה להרוס את קשר הידידות האמית שנרקם בינינו במשך השנים? כן, אני יוצא אליה. חכה רגע, גור! לאן אתה הולך? אתה לא מבין שיש כאן בעיה? שנינו מאוהבים באותה ילדה. טלי הוד! ובבעיה קשה, קובע השעה! שלוש! 1-0! 2-0! 3-0! יש! ניצחתי! אני הולך לראות את טלי הוד! אני הולך לראות את טלי הוד! אני הולך לראות את טלי הוד! אוי ואבוי, אוח, אתה חייב לעזור לי! מה קרה, גור? אני לא נראה מספיק. אוי, אתה נראה מספיק, גור. בוא, בוא, אני אעשה אותך שתיראה מספיק מאוד. באמת? הנה, ככה, תוריד את המשקפיים. אבל ככה אני לא רואה כלום. אין, אבל ככה אתה נראה הרבה יותר מושך. חכה שנייה, אני גם אביא לך את הבושם הסודי שלי להתחלה עם בנות. וואו, תודה. הנה, גור. מה זה? זה בושם מיוחד. אם טלי עוד תריח את זה, היא תימשך אליך כמו זבוב למרק. וואו, תודה, וואו. ואין בעד מה, רק תיזהר מהדלת. שיהיה בהצלחה, גור. קדימה, דליבה, אחד יש לך כבר, קדימה. ברך, ושלום. היי, אוח. היי, גור. נו, איך היה? אל תשאל, היא ברחה ממני. מה? היא לא אהבה את הבושם המיוחד שנתתי לך? לא, זה בכלל לא זה. אני פשוט באתי ואמרתי לה, שלום, טלי הוד. ואז היא נבלה מהיד הזה שיש לי בכל וברחה. טוב, נו, לא נורא. ממילא יש לה גשר ורסן וגומיות כאלה בשיניים. טלי הוד.
לכם שבאתם. וואו, תודה רבה לכולי. קדימה, בואו נרים אותי, טוב? טוב. קדימה. אחד, אח, שתיים, לא כל כך חזק. שלוש, ארבע, תפדקדק אותי. חמש, שש, שבע. אוח, למה לא באת להרים אותי לכבוד יום הולדתי שממשמש ובא? מי ממשמש? יום הולדתי. כולם זכרו להביא לי מתנות, כולל דני מלך הכיתה. אבל מי לא? דני מלך הכיתה הביא לך מתנה? כן, הוא זכר, אבל אתה לא זכרת. ואל תצ'קלף עליי שכן זכרת. שאני אצ'קלף עליך, גור. אני כל השבוע חושב רק על היום הולדת שלך. פשוט התעכבתי כי... כי הבאתי לך מתנה לכבוד יום הולדתך. יואו, איזו תדהמה! נכון, תדהמה? כן. קבל לכבוד יום הולדתך מתנה מחברך שמאוד חברך ליום הולדתך. קבל! יואו, תודה, אוח! תמיד חלמתי לקבל שקית חומה עם מים צהובים ומקל צף. מה זאת המתנה הזאת? מה? אסתכל על המקל הזה, גור. המקל הזה היה פעם ארטיק מפואר. תגידו, אח, מה זה? אתה התקמצנת עליי? התקטנת עליי? לא כספפת עליי? בטח שכספפתי עליך. מה קרה לך, גור? אתה יודע כמה המתנה הזאת עלתה לי? היא עלתה לי איזה... מה זה משנה? בוא נרים לחיים לכבוד היום הולדת שלך. מה? קדימה, גור. נשתה את הארטיק? בטח. כמו כוס ארטיק טוב על הבוקר. וואו, וואו. בבקשה. איזה מגניב. וואו. לחיים. לחיים. וואו. איזה מסיבת יום הולדת פצצות. אה? תגיד לי, איזה מתנות קיבלת ליום הולדת? קיבלתי כדורגל. לא, אתה מצ'קלף עליי. קיבלת כדורגל? אתה מצ'קלף עליי. אני לא מצ'קלף עליך, ואם אני מצ'קלף עליך, שאני אהפוך עכשיו לילדה הכי מכוערת בכיתה, בועז אלימוביץ'. זה אלימוביץ' המכוערת, מי ייקח אותך לסרט, גם בלילה, גם ביום, אל תראה בו גיהנום. וואו, אני כבר מת לראות את הכדור שקיבלתי ליום הולדת. אני קיבלתי. קיבלנו. נו, תראה לי, גור. אני מת לראות את הכדור, וואו. אני כבר כולי בהתגרדויות מרוב ציפייה. וואו, בונה. כדור. עכשיו צריך למצוא לו שם. בוא נקרא לו מירב. מירב? מירב כדורי. מקובל עליי. אוח, אל תבזבז לי את הכדור. אני לא בזבז, אני רק עושה לו הרצה. די, די, תביא כבר, נו, תביא כבר, תביא לי את הכדור שלי, תביא לי כבר את הכדור. תביא כבר את הכדור. תראה לי קודם את המתנה שדני מלך הכיתה הביא לך. אוקיי, אני אראה לך בתנאי אחד. בתנאי שתקפיץ את הכדור רק על הראש. אני לא צריך שהנעליים שלך ילכלכו אותו. טוב. מבטיח? מבטיח. הלו. שלום, זה דני מלך הכיתה. דני מלך הכיתה? זה שמקורב לטלי הוד. כן, זה דני מלך הכיתה שמאוד מאוד מקורב לטלי הוד. תקשיב, אנחנו פה כמה חבר'ה משחקים כדורגל והכדור התפוצץ, אז רצינו להזמין את הכדור שלך. זאת אומרת, אותך על המשחק. יש לך כדור, אני מקווה. בטח, מה אתה חושב, שאני חנון שאין לו כדור? אם כבר הזכרת חנון, אמא שלא תעיז להביא את החבר הנזלת שלך גור, תביא רק את הכדור, ואם אין ברירה, אז תבוא גם אתה. אולי ניתן לך להיות השאר. כן. וואו. שאני אמות, איזו סיטואציה אמביוולנטית. מצד אחד אני לא יודע מה לעשות, מצד שני אני לא יודע מה זה אמביוולנטית. הנה אוח, זה השרקן שקיבלתי מדני מלך הכיתה, זה שמקורב לטלי הוד. מאוד מאוד מקורב לטלי הוד. וואו, גור, זה בכלל לא שרקן, זה אך בראש מת. אז עכשיו אני מבין למה הוא לא קפץ דרך החישוק. קפוץ. קפוץ. גור, דרך אגב, נזכרתי, אמא שלך התקשרה קודם וביקשה שתגיע הביתה דחוף. וואו, איזה תדהמה! נכון, תדהמה? כן, אמא שלי בכלל לא בבית, היא במילואים. אמא שלך, התכוונתי אחות שלך. איזה עוד תדהמה? עוד תדהמה? כן, אני בכלל אחות. תוכיח שאין לך אחות. אתה יודע שאני בן יחיד וספק מאומץ. הלו, מי זה ומה אתה רוצה? שלום, זה דני מלך הכיתה. דני מלך הכיתה? זה שמקורב לטלי הוד. מאוד מקורב לטלי הוד. תביא לי אותו. רגע! כן? אנחנו עדיין מחכים לכדור שלך, ואני מזכיר לך שוב לבוא בלי החבר הנזלת שלך, גור. צ'או. אז מה? אמא שלי ביקשה שאני אחזור הביתה, אה? תבין, פשוט... וגם האחות שאין לי ביקשה שאני אחזור הביתה, אה? הייתי בסיטואציה אמביוולנטית. אתה מואשם בצ'קלוף ממדרגה ראשונה. אובג'קשן! אוברול! תודה מיד שרצית לקחת את הכדור שלי ולשחק כדורגל עם דני מלך הכיתה הזה שמקורב לטלי עוד, למרות שזה הכדור שלי וזהו יום הולדתי. לא מודה. אוקיי.
אז הכל בסדר. אני כבר חשבתי שזנחת אותי כמו שהיופי זנח את מאור זלימוביץ'. זלימוביץ' המכוערת, מי ייקח אותך לסרט? גם בלילה, גם ביום, את נראית כמו גהנום, גור, שאני אזנח אותך, מה קרה לך? אתה הרי החבר הכי טוב שלי. אז ביי. לאן? אני הולך לשחק כדורגל עם דני מלך הכיתה, זה שמקורב לטלי הוד, לבד. רגע, אבל מה אני אעשה? תיקח את האחברוש לסרט. אבל הוא מת. אז תיקח אותו, למת לחיות.